אני אורלי, אני נוסעת להפתיע את עודד. אני אביב מתל אביב, ובאנו להפתיע את איציק. קוראים לי שרה פרץ, ואני מאוד רוצה שתפתיעו את יעקב. היי, אני יפית מאורנית, אני הולכת להפתיע את יוסי ואני. כאן שחף, בעלה של שירן. תעשו לה את הבוקר הכי טוב שאפשר לדמיין. בוקר טוב, אילה אילה אילה, כאן בחוף דנונה, כאן פותחים בכיף את היום, אז אל תתעוררי מהחלום. הפתעתם אותי לגמרי, אין, אני לא, בחיים שלי הפתיעו אותי ככה. הפתעה מקסימה, כיף להתחיל ככה את הבוקר. מדהים, באמת, הפתעה מדהימה. לא הבנתי מה הולך פה, והפתעה. זה נראה לי אחד הבקרים הכי טובים שהיו לי. אני פשוט בהלם. בוקר טוב דנונה. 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 עכשיו אני חוזר לישון.